ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך בעזרת השם שכולנו נזכה לקדם את נמשיך צדקנו ברחמים גבוהים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא לאות ישפילה וגלדי במהרה יבוא נמשיך דוד אלינו וזכור לטוב ונזכה לראות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. כי עין בעין יראו בשבת בני ציון, אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. ונזכה בעזרת השם לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל בעזרת השם. אנחנו היום זה ההזכרה של חללי צבא הגנה לישראל ולכל פוגעי כל המתי הטרור, ובעזרת השם אז השיעור יהיה לכל חללי צבא הגנה לישראל ולכל אנשים שמתו בעקבות טרור, ובעזרת השם זה גם ההזכרה של הקריסטי הרבה, וזה גם ההזכרה, ואנחנו עדיין בשבעה של הרב וולסטין, הרב זכריה שמעון וולסטין, בן יצחק הכהן, עליו השלום תשמותם צרורה בצרור החיים, ושזה יהיה גם לרפואה שלמה של כלל עמו ישראל, וביניהם בסייעת הדשמיא, הרפואה שלמה ליונה בת שרה זוהרה, ובעזרת השם רפואה שלמה לשרה בת מלכה, ורפואה שלמה לרחל חיה בת לאה שרה, ורפואה שלמה לשרה רחל בת חסידה שרה, ולחיה עידית יהודית בת רחל, ורפואה שלמה למורדכי בן רבקה, ורפואה שלמה בעזרת השם לאנג'לה שמואל בנימין שמחה אלתר בן לאה, ובעזרת השם רפואה שלמה לאנג'לה דינה בת גלוצ'רה, ורפואה שלמה לדבורה בת שרנה ולכל מי שצריך מאלף עטף. וכל מי שבריא, שהקדוש ברוך הוא ימשיך את הבריאות שלהם ברוחניות ובגשמיות. בנות יקרות, השבת הזאת, שבת קדושים בארץ, שבת קדושים הייתה כבר שבוע שעבר, הם בפרשת אמור. בעזרת השם במטות ומסעיה, אנחנו אחר כך אחרי זה נהיה ביחד באותן פרשיות. ואנחנו עוסקים בפרשת קדושים, השבת הזאת שבת שנייה אחרי פסח, ואנחנו בפרק ב' של מסכת אבות. אני מזכירה לכם לקרוא מסכת אבות, מאחר בחודש אייר א' י' י' ברי, שומר על זה בני שכר רבי צבי אלימלך מדינו, שהראשי תיבות של אייר, אני השם רופאך, יש בחודש אייר יש את ה יש את את האסנס, את הפנימיות של הרפואה בתוך הודש אייר. מדוע? מאחר בעם ישראל יצאו ממצרים כשהם היו בממתת שערי חוסר טהרה, וכל יום אנחנו עכשיו סופרים 50 יום מהיום השני של פסח עד שבועות, ולכן בספירה שאנחנו סופרים, אנחנו כל יום שאנחנו עובר אנחנו יוצאים משער של חוסר טהרה לשער של טהרה, ולכן אנחנו בעצם מתנקים על מנת שאנחנו נהיה כלי קיבול לתורה של הקדוש ברוך הוא, לאור האינסופי שיורד, אור אינסוף שיורד בשבועות, שיורד, ואנחנו מכינים את עצמנו לקבל את התורה של הקדוש ברוך הוא. בכל שנה ושמה האור האינסופי של הקדוש ברוך הוא יורד, ומי שהכין את עצמו יכול להיות כלי לקבל את האור, את התורה של הקדוש ברוך הוא, את האור של השם יתברך. ועל ידי זה בעצם לעבוד בשלמות את הקדוש ברוך הוא, כשזו המטרה שלנו כשבאנו לעולם הזה, להשתדל לעבוד בשלמות את הקדוש ברוך הוא. אם זה בינינו, אם זה במצוות שבין אדם למקום, ואם זה במצוות שבין אדם לחברו בעזרת השם. ולכן חודש אייר יש לו תכונות של רפואה. בחודש אייר יתרה על כן אנחנו יודעים, כתוב, אומר על זה האדמו"ר מקוזניץ, זכותו תגן עלינו, שהגשמים שיורדים בין פסח לעצרת, אלה גשמים של רפואה. ולכן בנות יקרות, כשיורד במהלך היום, אל תשימו בלילה, במהלך היום, תשימו קערה בחוץ שיורד גשם, ואחרי שאספתם, תיקחו ותעבירו את זה דרך נייר מסנן, בשביל לנקות את המים, ואחר כך תברכו שהכל נהיה בדברו, תבקשו לפני זה מהקדוש ברוך הוא שיהיה רצון, שהמים יהיה לרפואת הנפש, רפואת הגוף, ותשתו את המים. תגידו שהכל נהיה בדברו, ואחר כך בורא נפשות בעזרת השם, כי יש תכונה של רפואה במי גשמים של חודש, של בייחוד בחודש אייר. ויתרה על כן, אני מראה לכם כאן מכתב חזקיהו המלך, מומלץ מאוד, זה מומלץ, מומלץ כל השנה לומר
את לומר את התפילה, את השירה יותר נכון של חזקיהו המלך, לאחר שהקדוש ברוך הוא החלים אותו מחוליו. אתם זוכרים ישעיהו, אנחנו הולכים ישעיהו פרק למד ח', ישעיהו פרק למד ח', בא ישעיהו הנביא ואומר לחזקיהו שהוא ימות ולא יחיה. מה זאת אומרת ימות ולא יחיה? הוא ימות בעולם הזה ולא יחיה לעולם הבא, וחזקיהו המלך כמעט היה משיח. הקדוש ברוך הוא רוצה לבחור בו משיח. אז חזקיהו אמר לו, זכורה, מדוע גזר עליו הקדוש ברוך הוא כזאת גזרה? מאחר והוא לא קיים מצווה אחת בתורה, שזה פרו ורבו. הוא לא הביא ילדים לעולם. אמר לו חזקיהו המלך, וחזקיהו המלך דאג שכל עם ישראל ילמד תורה. הוא היה מציב אנשים עם חרבות בפתח של הישיבה, בפתח של המטיבתא, ואמר מי שיצא ולא ילמד תורה ימות. גם תינוקות ידעו תורה. ולכן נשים יקרות, על מצווה אחת שהוא לא קיים, ולמה הוא לא קיים מצוות פריה ורבייה? כי אמר לי שהיה הוא נביא, כי הוא ידע בנבואה שהילדים שלו לא יקיימו את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא ויגרמו לעם ישראל לחטוא. אמר לי שהיה הנביא, זה לא חשבונות שלך, זה חשבונות של השם. התפקיד שלך זה לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה שלמות בעבודת השם. אמר להם, תביא לי את הבת שלך, אז אני אתחתן ואני בסייעת הדשמי אביא ילדים. וכך היה, הוא התחתן עם הבת של ישעיהו הנביא, ונולדו לו שני בנים, רב שקה ומנשה. ויום אחד הוא הלך עם שניהם, כשהם היו ילדים, היו על הכתפיים שלו, ושניהם דיברו על עבודה זרה, הוא זרק אותם לרצפה, רב שקה מת, מנשה חי, ומנשה באמת החטיא, עבר על כל החטאים, על כל העבירות שיכול לעבור. אבל כשהקדוש ברוך הוא נתן אותו בשבויו ושמו אותו בקדרה והתחילו לבשל אותו ושמו אותו עם ברזלים והיה מתפלל לכל האלוקויות שהוא עבד אותם וראה שלא עונים לו, אמר זכורה אני מבית אבי שיש הקדוש ברוך הוא בשמיים, אני אתפלל אליו, אני אתן לכם את זה בקצרה. ואז עמד והתפלל אליו, אמר אם יעזור לי, סימן שהוא באמת המלך האמיתי, באמת האלוקים האמיתי, ואם לא, אז חס ושלום כמו אחרים. ואז באו המלאכים ואמרו לאדם כזה שעבר על כל העבירות האפשריות, בטח לא מקבלים את התפילה שלו, וחסמו את כל הדרכים לשמיים. את כל הדרכים, את כל הרקיעים חסמו. והקדוש ברוך הוא אמר, אני בראתי את התשובה עוד לפני שנברא העולם. ואם אני לא אקבל את התשובה של מנשה, אזי כולם ידעו שאין ערך לתשובה. מה עשה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו? חפר, עשה חור ברקיעים לקבל את התשובה של מנשה, והחזיר אותו בחזרה למלכות, ונתן לו עוד 22 שנה למלוך על עם ישראל. ומאחר והוא היה מלך והוא עשה תשובה, הוא גרם לכל עם ישראל לעשות תשובה. לכן כי הוא היה הראש, ואם הראש עושה תשובה, לכן אומרת לנו התורה שאם נשיא מביא חטאת ומלך מביא חטאת, אשראי וטוב לו לאותו הדור. למה? כי הוא הראש, ואם הראש עושה תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, כל עם ישראל יעשו תשובה, כל הגוף יעשה תשובה. מבריאות, אמת. כל הגוף יעשה תשובה, אבל אם הראש לא עושה תשובה, ואם הראש מסריח, כל האיברים האחרים מסריחים. אז לכן כשאתה רואה דור שבאים עליו גזרות, אומר הזוהר הקדוש, וגם כתוב במסכת שבת, אם בא, אתה רואה דור שבאים עליו גזרות, תבדוק בדייני הדור, תבדוק בראשים של הדור. ולכן קודם כל, כל הראשים צריכים להתעורר, על מנת לעשות קודם כל תשובה ולשיהיה אהבת חינם בין הראשים, בכדי להראות דוגמה לכל הגוף, לכל יתר עם ישראל. אז בסייעת הדשמה אנחנו רואים שצריך, שזה זמן לתשובה וזמן לרפואה, כי חודש יר אני השם רופאך. ואז כתוב, אומר על זה כך, רגע. כתוב בספר ליקוטי צבי על התפילה שאמר חזקיהו המלך כשהיה חולה ונתרפא, וזה בישעיהו פרק למד ח' פסוקים ת' עד ח' כולל ח'. וכתוב זאת, תפילה זו נמסרה לחזקיהו מן השמיים, ומסרו לו שמי שיאמרה בדמה, בין חולה, בין בריא בשעת צרה, זאת אומרת לא חייב להיות מחלה, אלא זו גזרה אחרת לא עלינו, שהיא לא כל כך טובה. יתרפא וינצל מכל הדינים החמורים הנגזרים בשמיים.
ונאמר שאדם כבר לא יכול לבכות, להודות לו דמעות, לפחות בכל בכי, אפילו בכל בכי והרבה אמירה, ואם אינו יכול יבקש מקרוביו, אם הוא מאוד חולה והוא לא יכול לומר את זה, יבקש מקרוביו שמרו במקומו. ואחרי שיאמר את זה, יאמר פרק ו' בתהילים ופרק ל' בתהילים, שיש להם תכונות, יש להם תכונות של רפואה שלמה. ולכן בנות יקרות, זה בחודש אייר, אני רק נותנת קצת טיפים לחודש אייר, אבל אנחנו עכשיו מדברים על מסכת אבות, אנחנו קוראים מסכת אבות בשבת הראשונה אחרי פסח עד שבועות, ואשכנזים ממשיכים גם עד ראש השנה, אחרי שבועות עד ראש השנה ממשיכים לקרוא מסכת אבות. אני חושבת שכדאי ורצו לכולנו להמשיך לקרוא מסכת אבות, כי אנחנו כולנו צריכים לעבוד על תיקון המידות בעזרת השם, ולהידמות לקוננו על ידי המידות שלו, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, שאנחנו גם נידמה לקדוש ברוך הוא במידות שלנו. ולכן קוראים מסכת אבות. מה שמחזק את המסכת אבות זה חודש אייר, אומר זה רבי צבי אלימלך מדינו, ועליו השלום זכותו דגנו לנו בבני שכר, הוא אומר כך, אייר, א' זה ראשי תיבות של א' זה אברהם, י' זה יצחק, עוד י' זה יעקב, ר' זה רחל, זה ארבע, רגלי המרכבה, אנחנו רואים את זה, לכן מעשה אבות סימן לבנים, תראו איך רחל אימנו הקריבה את עצמה בשביל לאה, בשביל עם ישראל, שיוולדו 12 השבטים, רק תראו איזה הקרבה נפשית, ונתנה גם את בלהה, את בלהה, ואת שפחתה, ועל ידי זה גם לה נתנה את זלפה, ומפה יצאו 12 השבטים, אז בואו מפה אנחנו נלמד, נראה את האבות, נראה את הצדיקים בכל הדורות, מבראשית, עד ימינו אנו ועד משיח, ואת זה אנחנו נדבוק בדרכם של הצדיקים, בזה שנקרא מסכת אבות, ולא רק נקרא, אלא נראה מה אנחנו יכולים ליישם, לקחת לעצמנו וליישם את זה בסייעתא דשמיא. אז מפה אנחנו רואים שחודש אייר הוא חודש גדול, רק נתתי כמה נקודות, ונזכה בעזרת השם לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונו. עכשיו בנות יקרות, אנחנו נלך לכיסא רחמים, ובכיסא רחמים אומר על פרשת קדושים רבים רחמים מלמד הכהן עליו השלום זכותו תגן עלינו, אומר כך, דבר, כתוב כך, אשר אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. אז אומר על זה כיסא רחמים, אמרו רבותינו זכרונם לברכה במשנה סוף מסכת סוטה, רבי פנחס בן יאיר אומר, זריזות מביאה לידי נקיות, ונקיות מביאה לידי טוהרה, וטוהרה מביאה לידי פרישות, ופרישות מביאה לידי קדושה, וקדושה מביאה לידי ענווה, וכך זה ממשיך. אנחנו עוד מעט אנחנו נתייחס לזה, לכל השלבים של איך אדם מטהר את עצמו ומגיע לשלמות בעבודת השם. גם זה מופיע בגמרא, מסכת עבודה זרה, דף חף, סוף עמוד א' ותחילת עמוד, סוף עמוד, סוף, כן, סוף עמוד א' ותחילת עמוד ב'. ועכשיו בסייעתא דשמיא אנחנו עוברים לרבי משה, לרמח"ל, לרבי משה חיים לוצ'טו, עליו השלום זכותו תגן עלינו במסילת ישרים. עכשיו אני רוצה להראות לכם כמה זה יפה. אנחנו רואים את מסילת ישרים של הרמח"ל, עליו השלום זכותו תגן עלינו. אנחנו רואים בספר אהבת חסד של החפץ חיים, שבפתיחה שהוא כותב, בפתיחה לספר אהבת חסד, הוא מתייחס למצווה של הלכת בדרכיו. גם רבי גם הרמח"ל מתייחס למצווה של הלכת בדרכה, והיא מפורטת בשלבים כמו שמפורט במשנה בסוף מסכת סוטה, וכמו בגמרא בעבודת עבודה זרה דף חף. ויתרה על כן, אנחנו רואים את זה בתומר דבורה של רבי משה קורדוברו. כל תומר דבורה של רבי משה קורדוברו עוסק במצווה אחת, ללכת בדרכיו. ואנחנו גם למדנו, כשאנחנו למדנו את תומר דבורה, ואנחנו די ממשיכים ללמוד תומר דבורה, אבל למדנו שם מהרמב״ם, במשנה תורה לרמב״ם, של הלכות דעות, וגם זה, הלכות דעות, זה הכל עוסק במצווה אחת, ללכת בדרכיו. אז תראו, כולם מתעסקים במצווה של ללכת בדרכיו. מדוע? כי המצווה של ללכת בדרכיו, כשאדם הולך בדרכיו של הקדוש ברוך הוא.
זאת אומרת, הולך אחר המידות של הקדוש ברוך הוא, מקיים את מצוותיו, כי מה הטעם בלימוד התורה וקיום המצוות? זה לעדן את הנפש. שאנחנו, יהיה לנו מידת הענווה, to humble ourselves in front of Hashem, שאנחנו, יהיה לנו מידת הענווה לפני הקדוש ברוך הוא, שנדע מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. כי כשאדם לא זוכר מאין הוא בא, בדיוק כמו שכתוב במסכת אבות, דען מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת מטיפס רוחה. ולאן אתה הולך למקום של רימל ותולעה. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך, מלכים הקדוש ברוך הוא. שהוא יצא אותנו. שהוא מקיים את העולם, אומר על זה נפש החיים, הגרח מבולוז'ין, עליו השלום זכותו תגן עלינו. שאומר, וההזכרה שלו ב-י"ד בסיוון, זכותו תגן עלינו, שאומר שהקדוש ברוך הוא מקיים את הבריאה כל מיליונית השנייה. אם הקדוש ברוך הוא יפסיק לקיים את הבריאה, אין בריאה, אין עולם. כשהקדוש ברוך הוא מוציא את עצמו, את הנשמה שהוא נתן לנו מתוך גוף האדם, מהאדם, האדם מת. אין קיום לגוף יותר. הגוף חוזר בחזרה לאפר ואפר. מאפר באת ולאפרת שוב. זאת אומרת שכל הקיום של הבריאה וכל הקיום של האדם היא על ידי הקדוש ברוך הוא. בתוך כל המשוואה המתמטית הזאת נמצא הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא מוציא את עצמו מתוך המשוואה, אין קיום לעולם. אם הקדוש ברוך הוא מפסיק לקיים את העולם, אין קיום לעולם. לכן, בנות יקרות, כל המטרה שלנו כאן להגיע לשלמות בעבודת השם. ואומר הקדוש ברוך הוא, לא עליך המלאכה לגמור. אני רוצה לראות את ההשתדלות שלך לעשות את רצוני. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו יצר הרע, אבל הוא נתן לנו תבלין תורה. בכדי שנעדן את הנפש ונגרום שנשתמש ביצר הרע לעבודת השם. מה זאת אומרת? אם ככה אנחנו נהיה קדושים, כי זו ההגדרה של קדוש, לעבוד את השם. לעבוד את השם בהירה ובאהבה ובדבקות. כבר נדבר איך מגיעים לשלושת השלבים האלה. אז בסייעתא דשמיא, איך אנחנו עושים את זה? היצר הרע הוא קם שעה לפנינו, אנחנו רוצים לקום מהמיטה, והוא אומר לנו, לא, תראו, מאוד מוקדם. תראי, זה מאוד מוקדם, תשארי עוד קצת לישון. אבל הוא קם לפנינו, להגיד לנו את זה. אז יש צדיקים שאמרו, ממנו הם לומדים, ואומרים לו, אתה אומר לנו לא לקום עכשיו, אבל אתה קמת יותר מוקדם. אתה התעוררת מוקדם יותר, לא להעיר אותנו עכשיו, אז בטח אני אלמד ממך, ואני אעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא ואקום. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו חוזרים לרמח"ל, והוא כותב כך, בהקדמה שלו למסילת ישרים, הוא אומר כך, אמר שלמה, אם תבקשנה לך כסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. מה זאת אומרת? הוא אומר כאן, אז תבין יראת השם. לא כתוב, לא אומר שלמה המלך, תבין פילוסופיה, תבין תכונה, תבין רפואה, תבין דינים, תבין הלכות, אלא אז תבין יראת השם. הרי לך שלהבין העירה צריך לבקש אותה ככסף ולחפש אותה כמטמונים. ותבינו כמה שזה חשוב. זאת אומרת שהבסיס לכל דבר עירת השם, שאדם ידע מאין הוא בא ולאן הוא הולך. ואיך מגיעים לעירת השם? צריך דעת את השם. צריך להבין קודם כל שבכלל יש בורא עולם. וכל אדם שיש בו קצת דעת, יכול להיות פרופסור באוניברסיטה, אבל קצת דעת שרואה כשאדם מת, מה חסר בו? מה ההבדל בין אדם חי לאדם מת? הרוחניות שהייתה בתוכו, הנשמה שהייתה יצאה החוצה, עכשיו אותו הגוף לא יכול לעשות כלום. גם אם נרים את ידיו של אותו אדם שנפטר, הם ניפלו בחזרה, הם לא יכולים לעשות כלום. נרים את הרגליים, הם לא יכולים ללכת. ניקח פנס ונשים בעין של בן אדם שנפטר, הוא לא רואה כלום. ניקח מיקרופון ונצעק באוזן, הוא לא שומע כלום. הוא לא יכול לדבר. למה? כי חסרה בו החיות, כי הנשמה היא נושאת את הגוף. והנשמה זה חלק אלוקה ממעל. אז הנשמה נושאת את הגוף. אז אדם שיש בו קצת דעת, מבין שלא ייתכן שיש גוף ללא תכלית בעולם הזה.
הגוף הוא רק לבוש לנשמה, והנשמה היא חלק אלוקה ממעל, ואנחנו ברואים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יש לנו חלק משמיים שזה הנשמה, והארץ שזה הגוף. ולכן הוא אומר, כתוב באיוב, איוב אומר את זה, הן יראת השם היא חוכמה. אז בכדי שאדם יגיע ליראת השם, הוא צריך ללמוד. כי איך מגיעים לחוכמה? לומדים. הוא צריך ללמוד בשביל להגיע, לדעת את השם. איך מגיעים לדעת את השם? צריך ללמוד. צריך לשבת וללמוד את התורה, צריך ללמוד משנה, צריך ללמוד גמרא, צריך ללמוד אגדות, צריך ללמוד את התורה. ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, הן אחת, שכן בלשון יווני קוראים לאחת הן. הרי שהיראה היא חוכמה והיא לבדה חוכמה, שהיראה עצמה נקראת חוכמה. וודאי שאין נקרא חוכמה מה שאין בו עיון. אך האמת היא כי עיון גדול צריך על כל הדברים האלה לדעת אותם באמת, ולא על צד הדמיון והסברה הכוזבת. כל שכן לקנותם או להשיגם, בכדי שאדם יגיע לידיעה של השם, ליראה של השם, הוא צריך ללמוד חוכמה. ואיך מגיעים לחוכמה? איך מגיעים ליראה של השם? אז אומר על זה שלמה המלך במשלי, פרק כ"ב פסוק ד', עקב ענווה יראת השם. רק כשאדם יש בו מידת הענווה, ויודע את המקום שלו, אז מגיע ליראת השם. כי כשיש לו גאווה, אין מקום ליראת השם. כי אין מקום, כי הוא מרגיש שהוא שולט בכל, רק כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ואנחנו יודעים שברכת השם היא תעשיר, לא כוחי ועוצם ידי. כן, אנחנו עושים השתדלות, וחובה עלינו לעשות השתדלות, כי ככה אמר הקדוש ברוך הוא, ככה ציווה הקדוש ברוך הוא. אבל הברכה בהשתדלות היא מאת השם. ולכן, בנות יקרות, ראשית חוכמה יראת השם, אומר דוד המלך בפרק קי"א בתהילים. זאת אומרת, ההתחלה של חוכמה זה יראת השם. אבל עקב ענווה יראת השם, מגיעים ליראת השם דרך ענווה. וגם אז קונים חוכמה, לא חוכמה כוזבת, אלא חוכמה אמיתית של דבקות בהשם. בראשית ברא אלוקים, בראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת. אשר ברא אלוקים לעשות, סובי תיבות אמת. זאת אומרת, מי שדבק באמת מגיע לחוכמה אמיתית שהיא יראת השם. יש לו ענווה, עקב ענווה יראת השם. ולכן בראשית מורכב מאותיות יראת ומורכב משב, תשובה, כי אי אפשר להגיע ליראת השם בלי תשובה כל הזמן, כי רק כל הזמן אדם צריך לבדוק את המעשים שלו ולחזור בתשובה עליהם. לכן, מתי כדאי לעשות, כדאי באותו רגע שעושים דבר שהוא לא טוב, מיד באותו רגע לעשות תשובה. וכל סוף של יום, לחשוב על המעשים שלנו ולעשות תשובה מיד. כל סוף של שבוע, לחשוב על המעשים ולעשות תשובה. כל סוף של ראש חודש, לחשוב על המעשים ולעשות תשובה. בכדי שיהיו כל ימינו בתשובה, כמו שאומר רבי משה קורדובר בתומר דבורה. לכן מי שאדם שזכה בעזרת השם, ואיך זכה? כל בוקר כשאנחנו קמים, אנחנו בריאה חדשה. ואז, בנות יקרות, יש לנו דף חלק, ואומר הקדוש ברוך הוא, הקמתי אתכן, בכדי שתעשו תשובה היום, בכדי שתעשו רצוני כרצוני בסייעתא דשמיא, זה נקרא שלמות העבודה. אז בואו אנחנו נמשיך ונראה, מאיפה מגיעים לשלמות העבודה? אז הוא אומר כך, זה מה שמלמד אותנו משה רבינו, שיש להם חמישה חלקי שלמות העבודה. וכתוב כך, הולכים לפרשת עקב, ובפסוק, פרק י' פסוק י' ב' כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה את השם אלוקיך, זאת אומרת ליראה את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו, ולאהבה אותו, ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמוע את מצוות השם אלוקיך ואת חוקותיו. אז מה הם חלקי כללי השלמות לעבודת השם יתברך? על פי משה רבינו, פרשת עקב, בכדי להגיע לקדושה, כמו שמבקש הקדוש ברוך הוא ואומר, קדושים תהיו, איך מגיעים לקדושה? על ידי עבודת השם. זה שלמות עבודת השם, דרך זה. זאת אומרת שאנחנו עושים השתדלות להגיע לשלמות עבודת השם. ואיך עושים את זה? על ידי, יש לנו
חמישה חלקי חמישה חלקי שלמות עבודת השם, והם א' זה היראה, ב' זה הליכה בדרכיו. מה זאת אומרת ללכת בדרכיו? כבר נדבר על זה עוד רגע. אחר כך זה האהבה, זה ג', ד' זה שלמות, השלמות בלב, זאת אומרת שאנחנו נרצה לעבוד בשלמות את הקדוש ברוך הוא בלב, ואחר כך בסייעתא דשמיא זה שמירת המצוות. עכשיו בואו נסתכל מה זאת אומרת שמירת המצוות, ומה זה, אלה חמישה חלקים לשלמות עבודת השם. ככה אומר משה רבינו, נותן הקדוש ברוך הוא לומר למשה רבינו בפרשת עקב. ועל ידי זה אנחנו הופכים, חוזרים בחזרה לפרשת קדושים, ואנחנו נהיה קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אז אנחנו מתחילים קודם בעירה. אומר על זה הרמח"ל במסילת ישרים, הוא אומר כך, היראה היא יראת רוממות תתברך, לא היראה רק מעונש. ועוד הפעם שנזכור שבעצם הקדוש ברוך הוא לא מעניש, זה אנחנו גורמים לעצמנו, כי הקדוש ברוך הוא הוא מהות של טוב, והמהות של הטוב זה להשפיע טוב על הברואים. אז מה קורה? אז כשיורדים, המהות של הטוב יורד אור אין סוף כלפי הבריות, כשמגיע לעולם הזה מתגשם באותיות, וכל האותיות מגיעות, ועל פי המעשים של המקבל, של אותו אדם, נעשים הצירוף של האותיות למילה, לבריאות. זה נעשה הצירוף של האותיות למילה. זאת אומרת, אם יורד הצירוף של ג' ע' ונ', אז אם אנחנו עשינו רצונו של הקדוש ברוך הוא ועשינו מצוות, אז הג' ע' ונ' יהפוך להיות עונג. ואז אנחנו מקבלים עונג מכל הדברים שאנחנו עושים. אנשים באים ואומרים לנו מילים טובות, יש לנו הצלחה במה שאנחנו עושים. אם חלילה וחס עשינו עבירה, אז הצירוף של האותיות במקום עונג הופך להיות נגע, לא עלינו, והופך להיות מחלה או דברים אחרים שהם לא כל כך טובים. ולכן בנות יקרות, הצירוף של האותיות תלוי במעשים שלנו. אז כשאנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יוצרים מלאכים טובים. על ידי עצם עשיית המצווה, הפעולה של המצווה יוצרת את הגוף של המלאך, את הגוף הרוחני של המלאך, והכוונה שבלב, שלמות כוונת הלב, לדוגמה, ענינו אמן, אז הפעולה של עניית אמן יוצרת את הגוף של המלאך, אבל הכוונה, ענינו מכל הלב, יוצרת את הנשמה של המלאך. מיד יצרנו מלאך טוב, סנגור עלינו. אבל אותו דבר כשאנחנו עושים עבירות, לא עלינו, אז אנחנו יוצרים על ידי המעשה שלא היה לרצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יוצרים את הגוף של המלאך, ועל ידי הכוונה לא לרצות לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, יוצרים את הנשמה שלו. אותם מלאכים עולים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, אנחנו נוצרנו מפלוני בן פלוני, אז הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים חיות. אם הקדוש ברוך הוא לא היה המהות של הטוב, היה אומר למלאך לרדת אלינו ותיפרע מזה שעשה אותך. אז או שהיה מביא יסורים, או היה ממית, או שהיה, היינו עוברים כל מיני אתגרים לא טובים בגלל אותו מלאך שיצרנו. אבל השם נותן חיות לאותו מלאך ומחכה ומאיר אותנו כל בוקר שנעשה תשובה. תראו איזה חסד עושה עמנו הקדוש ברוך הוא. לא רק איתנו, עם כל העולם כולו. עדיין מחכה הקדוש ברוך הוא שנעשה תשובה, עד שגודשים את השאה, ואז הוא נותן רשות לכל אותם מלאכים, המלאכים שאנחנו יצרנו להיפרע מאיתנו. לכן לא רק עם ישראל צריך לעשות תשובה, אלא כל העולם כולו צריך לעשות תשובה. ולכן אנחנו רואים שיראת הרוממות, צריך שיהיה לנו יראת הרוממות, שיראה מלפניו, כמו שיראה מלפני מלך גדול ונורא, ויבוש מגדולתו על כל תנועה שהוא בא להתנועע. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, כמו שכתוב מסכת אבות, דע מה למעלה ממך, שנדע מה למעלה מאיתנו, עין רואה, אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים, העולם הוא במה, ואנחנו השחקנים. אז בסייעתא דשמיא אנחנו יכולים להציג הצגה שאנחנו צדיקים, אבל באמת אין תוכנו כברנו, אנחנו בפנימיות שלנו אנחנו בכלל לא צדיקים, אנחנו רק משחקים משחק ועושים את עצמנו צדיקים. ולצערי יש גם הרבה כאלה ששוכחים שיש עין רואה אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים, שהכל הקדוש ברוך הוא רואה. הכל ועל הכל אנחנו באים, יש דין על הכל אחר כך, והדין הוא דין אמת.
הצרו תמים פועלו ככל דרכיו משפט אל אמונה בין אבל צדיק וישר הוא. לכן דוד המלך מבקש הקדוש ברוך הוא, רק אתה תשפוט אותי, אני לא רוצה להיות בדין של מעלה. אלא אתה תשפוט אותי, כי אתה המלך, אתה אחראי על כולם. ואתה, בידיים שלך זה לרחם עליי. והדין הוא דין אמת. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים כאן שיבוש, ויהיה לו יראת השם. ועל ידי זה, בעזרת השם, יגיע על ידי יראת רוממות השם. וכל שכן בדברו לפניו בתפילה ובעסקו בתורתו. זאת אומרת שלא תהיה מצוות אנשים מלומדה, אלא כשאנחנו עומדים בתפילה נדע שהשכינה עומדת לפנינו. ולכן שלא נסיד את דעתנו מהתפילה, ואם הסתנו נחזור, נפסיק רגע, לא נדבר ונחזור בחזרה לעיקר זה לקדוש ברוך הוא. ונתרכז בתפילה, ושהתפילה תהיה מאום כדליבה ברחמים, ולא מצוות אנשים מלומדה. ואנחנו עומדים בתורה בסייעת הדשמי הזה לאט משכין את המאפר לאילוי שכינת עוזנו ולהחזיר התרה ליושנה. והדבר השני זה הליכה בדרכיו כולל כל עניין יושר המידות ותיקונם. מה הוא רחום? אף אתה רחום. זאת אומרת שפה אנחנו בדיוק כמו שכתוב לנו אצל תום הדבורה של רבי משה קורדוברו בסייעת הדשמי, זה ממש ללכת בדרכיו, ראוי שאדם ידמה לקונו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רחום, גם אנחנו נהיה רחומים. הקדוש ברוך הוא מלביש ערומים, גם אנחנו מלביש ערומים. הקדוש ברוך הוא קובר מתים, גם אנחנו נקבור מתים. בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא מתנהג, אנחנו מתחברים למידותיו של הקדוש ברוך הוא. וכל ה-13 מידות של הקדוש ברוך הוא נטועים בתוכנו בתור זרע. כשאנחנו מפתחים אותם והולכים בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, אז גם הם מתפתחים. ולכן, מה המטרה של לימוד התורה וקיום המצוות? זה לעדן את הנפש. שאנחנו, יהיה לנו מידת הענווה ונזכור את המקום שלנו, ואנחנו בעצם נגיע לשלמות עבודת השם. ולכן, כתוב כך, והוא ממשיך ואומר, הוא כלל כל זה שינהג האדם כל מידותיו וכל מיני פעולותיו על פי היושר והמוסר. וכללו חכמנו זכרונם לברכה במסכת אבות, פרק שאנחנו קוראים השבת הזאת פרק ב', פסוק א', כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לא מן האדם. זאת אומרת, דיינו, כל ההולך אל תכלית ההטבה האמיתית, מה זאת אומרת? שהוא גורם לאנשים אחרים לעבוד את השם בלב טוב ושמח, וגורם לשלום בין אדם לחברו. וכל זה שלא על מנת לקבל פרס, כל זה לשם שמיים. והעבודה השלישית זה עבודת אהבה, שיהיה נקבע בלב האדם אהבה אליו יתברך, עד שתתעורר נפשו לעשות נחת רוח לפניו. כמו שליבו מתעורר לעשות נחת רוח לפני אביו ואמו. זאת אומרת, ואהבת את השם אלוקיך, שזה מצוות עשה. ואנחנו יכולים בכל שנייה של היום לעשות מצוות עשה של ואהבת לך כמוך. השם יתברך, אני אוהבת אותך. להגיד, השם יתברך, אני אוהבת אותך. להגיד בסייעת הדשמיה גם לילדים, אני אוהבת אתכם. להגיד לבעל, אני אוהבת אותך. להגיד לאמא ולאבא, אני אוהבת אתכם. אנחנו אוהבים את הברואים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. ולכן בנות יקרות, זה צריך להיות בבחינת שיעשה את כל זה בשמחה רבה בליבו. ואחר כך מגיעים לדלת שזה שלמות הלב. שתהיה עבודה לפניו יתברך בתואר הכוונה. זאת אומרת לתכלית עבודתו בלבד ולא לשום פנייה אחרת. שיהיה שלם בעבודת השם, לא חס ושלום שהוא עובד על מנת, בשביל כבוד עצמי, על מנת שיקראו לו רב או רבנית, אלא הוא עובד את השם לשלמות עבודת השם. הוא עובד לשם שמיים, לא לשם עצמו. ואיך אדם יבדוק את עצמו אם הוא עובד לשם שמיים או לשם עצמו? מצווה גוררת מצווה, אם הוא עשה מצווה, והוא רואה שבאה לידו עוד מצווה, אפילו בדבר קטן, אפילו שהוא הנה זכה לתת מילה טובה לעוד בן אדם. זאת מיד אחרי שעשה מצווה, הנה נתנו להיקרו לפניו בן אדם אחר, או בן אדם היה לו איזה אתגר והיה לו קשה, והוא נתן לו מילה טובה ועזר לו להתרומם, אז מצווה גוררת מצווה, ראה שנקראתה בדרכו עוד מצווה, בסייעתא דשמיא אנחנו רואים ש
על ידי זה הוא יודע שעשה את זה לשם שמיים. ואם לדוגמה עשה מצווה, עכשיו התפלל, ומיד אחרי התפילה הוא שומע לשון הרע, מקבל לשון הרע, מוציא לשון הרע, אז הוא יודע, כי אם זה מצווה שהגיע אחרי העבירה, סימן שמה שהוא עשה, התפילה לא הייתה לשם שמיים. לכן בנות יקרות, כי העבירה גוררת עבירה. ואיך אנחנו מונעים מעצמנו ליפול באלה דברים, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה. אנחנו צריכים שיהיה לנו דעת את השם. כשיש לאדם דעת את השם והוא מודע לזה, אז בסייעת הדשמי הוא מגיע לעבודת השם לשם שמיים, ולא לשם עצמו. ואז אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו, כי בסופו של דבר אנחנו נגיע לצד השני ואין פוליטיקה שם. ושם הדין הוא דין אמת, ויראו לנו כל מה שעשינו ולשם מי עשינו את זה. והחלק החמישי זה שמירת כל המצוות. הוא כותב, כמשמעו, שמירת כל המצוות כולן בכל דקדוקיהן ותנאיהן. והנה כל אלה כללים צריכים פירוש גדול. זאת אומרת, אנחנו רואים שפה יש לנו בעצם, יש לנו את המטרה. על ידי משה רבינו אנחנו רואים כאן, אומר הרמח"ל, על ידי משה רבינו אנחנו רואים שיש לנו את החמישה צעדים, חמישה חלקים של שלמות עבודת השם. שזה היראה, ההליכה בדרכיו, האהבה, שלמות הלב, ובסייעתא דשמיא שמירת המצוות. אז עכשיו, איך מגיעים לזה? איך מגיעים לשלמות עבודת השם עם החמישה חלקים? אז אומר על זה הרמח"ל, שהוא הולך כאן בגמרא למסכת עבודה זרה, דף כ' עמוד ב', וזה לשונו. מכאן אמר רבי פנחס בן יאיר. תורה מביאה לידי זהירות. עכשיו אנחנו עוברים ממש... חלק, אנחנו עוברים צעד צעד, איך מגיעים מתורה, מלימוד תורה, מתפילה, שזה בתוך, כולל בתוך הלימוד תורה, מתורה עד לשלמות עבודת השם. אז הוא אומר כך, כך כתוב במסכת עבודה זרה, דף כ' עמוד א' וב'. כתוב, תורה מביאה לידי זהירות. זאת אומרת שאנחנו נזהר במה שאנחנו עושים, אנחנו נהיה מודעים למה שאנחנו עושים. כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מודעים למה השם רוצה ולמה השם לא רוצה. ולכן כשאנחנו מודעים לזה וזה מגיע בדעת שלנו, אנחנו גם נזהרים במה שאנחנו עושים. בשביל זה באנו, לתקן את המידות. זהירות מביאה לידי זריזות. אם אנחנו נזהרים, אנחנו גם נהיים לזריזות בעבודה. ראינו אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת לעקוד את בנו. מה הוא עושה? הוא לא מחכה, יש לו משרדים ויבואו ויקחו את החמור ויכינו אותו. הוא לבד קם ועושה את זה. ולכן זה זריזות. ואנחנו רואים, זהירות מביאה לידי זריזות. לאחר מכן, זריזות מביאה לידי נקיות. שאנחנו מזדרזים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, מגיעים לדנקיות הנפש. כי אנחנו מוציאים את האבנים, אבן זה משול ליצר הרע, מוציאים מתוך הנשמה את כל החלקים הלא טובים, את כל המחסומים שמפרידים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שלא נותנים לאור אין סוף להיכנס פנימה, כי יצרנו מסכים לפנינו. תדעו, בנות יקרות, כשאנחנו עושים משהו לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, אם כעסנו, אם היה לנו קנאה לא טובה, קנאה, תאווה וכבוד מציין את הדן מן העולם, תרתי משמע, אמרנו מילה לא טובה, הוצאנו לשון הרע, הוצאנו דיבה, קיבלנו לשון הרע, שזה מי שמקבל לשון הרע הוא נענש יותר מכולם. הוא נענש יותר מזה שהוציא לשון הרע, כי הוא נתן גושפנקה חיובית לדבר שלילי, במקום לעזור לחברו לעשות תשובה ולא להפיל אותו בעבירה. ולא רק זה, הוא גרם לאדם שמדברים עליו להתייסר בייסורים פה בעולם הזה, ושיהיה דעה קדומה עליו, ולכן זה שקיבל לשון הרע נענש יותר מכל אלה שדיברו. ולכן בנות יקרות, אם אדם מנקה את עצמו וזוכר את זה, ומגיע לנקיות הנפש, הוא מגיע על ידי הנקיות, נקיות מביאה על ידי פרישות. מה זאת אומרת פרישות? שהוא לא נופל בתאווה של העולם הזה. זאת אומרת שהוא לא חומד כל מה שיש בעולם הזה. כל מה שמשתמש בעולם הזה זה רק לעשות דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אדם קונה בגד בשביל להגיד שחיינו, לברך שחיינו, ולכבד את שבת ויום טוב. אדם
אדם קונה בית על מנת שיוכל לשים מזוזות, על מנת שיוכל לעבוד את השם בתוך הבית, לעשות חנוכת הבית, על מנת שיוכל ללמוד תורה בתוך הבית, לכבד אנשים לבוא אליו הביתה בסעודות. כל זה נקרא להשתמש בגשמיות לשם רוחניות. בזה אנחנו מעלים את הגשמיות לרוחניות. ממש מעלים את זה. אנחנו נותנים ברכות בכל מה שאנחנו עושות בסייעת הדשמיה, אז אנחנו מגיעים לפרישות. אנחנו לא דבקים בגשמיות של העולם הזה, אלא משתמשים בגשמיות לשם השם. לכן נקיות מביאה לידי פרישות, כי אנחנו ניקינו את הלב ברוחניות. ואז פרישות מביאה לידי טהרה, מפה אנחנו נעשים טהורים יותר. כי אנחנו מנקים את כל הנפש הבהמית שלנו, ואנחנו הופכים את היצרה לעבודת השם. ואז טהרה מביאה לידי חסידות. מה זאת עוד חסידות? שאנחנו עושים מעבר למה שאנחנו נדרשים בעבודת השם. עושים מעבר מה שצריך לכבוד הקדוש ברוך הוא ולכבוד בני האדם, אנחנו עושים מעבר ממה שאנחנו נדרשים. על מנת להביא שלום, שלום, שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שלום בינינו לבין הבריות. וצדקה מביאה שלום בסייעת הדשמיה. וחסידות מביאה לידי ענבה. כי כשאדם נוהג במידת החסידות, הוא מגיע לידי ענווה, כי הוא יודע מה המקום שלו בעולם הזה. אז הוא מוריד את הראש לפני הקדוש ברוך הוא, כי הוא יודע שברכת השם היא תעשיר, שכל מה שהוא מקבל זה רק מהשם, אם טוב ואם מוטב, זה הכל מהשם. והענווה מביאה לידי יראת חטא, כי כשאדם הוא ענב, אז הוא מפחד לא ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. ואז הוא משתדל לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואז אם חס וחלילה הוא נפל בחטא, הוא מיד עושה תשובה, ולא רק זה, אפילו המלאך שהוא יוצר בגלל החשש שלו וההבנה שלו את השם יתברך, אז אפילו המלאך שהוא עשה שהוא מלאך לא טוב, הוא גם לא שלם. לכן כתוב, אומרים חז"ל, שרשעים, רשעי ישראל כולם מלאי חרטה. ולכן אם הם מלאי חרטה, אז גם המלאכים שהם יצרו הלא טובים, הם מלאכים לא שלמים, חסרים איברים. ולכן ענווה מביאה לידי יראת חטא. וגם מה זאת אומרת ענווה מביאה? לכן כשאנחנו הולכים אפילו לשידוכים, כשהולכים לשידוכים, צריך לבדוק שיש יראת השם אצל הבן או בת זוג, אצל הבחור או אצל הבחורה. מדוע? כי אדם שיש בו יראת השם ויש בו מידת הענווה והוא לא שחצן וגאוותן, חלילה וחס, כי שחצן וגאוותן יפגע בבן אדם אחר, אבל לא אדם שיש בו ענווה ויראת השם. כי אדם שיש בו ענווה ויראת השם, מפחד מהשם. יודע שיש עין רואה, אוזן שומעת בכל מעשיך בספר נכתבים, ולכן הוא לא יפגע לרעה בבן אדם אחר. כמו שאמר הלל הזקן, לגוי שבא ואמר לו, שהוא רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת, כשבא לשמי, לקח השמי סרגל ודחף אותו וזרק אותו מחדרו, אבל הלל הזקן אמר לו, מה ששנוע עליך אל תעשה לך בך, זה כל התורה על רגל אחת. לכן מה שאנחנו לא רוצים שיעשו לנו, אנחנו לא נעשה לאחרים. אנחנו לא רוצים שידברו עלינו, לא נדבר על אחרים. אנחנו לא רוצים שיחסו עלינו, לא נכעס על אחרים. אנחנו רוצים שיתנהגו יפה לילדים שלנו, אנחנו נהג יפה בילדים של אחרים. אנחנו רוצים שיהיה לאנשים רחמים עלינו, גם אנחנו ננהג ברחמים עם אחרים. ולכן הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שלו מידה כנגד מידה. במידה שאנחנו מודדים, מודדים לנו. ולכן בנות יקרות, ענווה מביאה לידי יראת חטא. ויראת חטא מביאה לידי קדושה. מי שיש לו יראת חטא מתחיל להיות קדוש. זה מביא אותו לקדושה. ויש אור גדול סביבו. והאור הזה רואים אותו בחוץ. רואים על הפנים, תדעו לכם, העיניים הם הראי של הנשמה. למה עין הראי של הנשמה? כי עין, כמו שהיא כתובה בעין יוד נון, בגימטריה עין זה 70, יוד זה 10, נון זה 50, ביחד זה 130. 10 פעמים 13. 13 בנות יקרות, זה 13 מידות של הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו, יש שתי עיניים, 130 ועוד 130, 260, 10 פעמים, 26, 26, זה יוד קי וב קי. אז העיניים הן קדושות. ולכן, בנות יקרות, יראת חטא מביאה לידי קדושה.
והראי של הנשמה זה העיניים. וקדושה מביאה לידי רוח הקודש, כי מי שיש בו קדושה שמתקדש את עצמו ונוהג בפרישות ונוהג בחסידות, שזה לפנים משורת הדין, אז מי שנוהג, זה לא אומר שאדם נקרא חסיד שהוא באמת חסיד, אלא המעשים שלו מעידים עליו שהוא חסיד, הפה שלו מעיד, זאת אומרת איך שהוא מתנהג ואיך שנאה דורש נאה מקיים. כי יש גם כאלה שדורשים לא להוציא לשון הרע ולא להוציא דיפה, והם בעצמם מוציאים לשון הרע והם בעצמם יוצאים מדיבה. אז נאה דורש נאה מקיים. זה שאדם נקרא חסיד זה לא אומר שהוא חסיד, אלא צריך שבעיני השם יתברך הוא יהיה חסיד, ובעיני הבריות באמת שבלב שלהם הם ירגישו שזה חסיד, לא יגידו בפה רק והלב לא שלם עם הפה, אלא זה נקרא חסידות. ולכן קדושה מביאה לידי רוח הקודש, מי שמנהיג את עצמו בכל הצעדים האלה, שהם בעצם הפירוט של חמישה חלקי שלמות עבודת השם שנתן לנו משה רבנו פרשת עקב, ועל ידי זה מגיעים, כמו שנאמר בפרשת קדושים, קדושים תהיו, על ידי זה מגיעים לקדושה. אז מי שמנהיג את עצמו בצעדים האלה מגיע לקדושה, והקדושה מביאה את האדם לרוח הקודש, כי השם אז אור אין סוף נכנס באותו אדם, כי הוא הופך להיות כלי לאור אין סוף של הקדוש ברוך הוא, ורוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים. מה זאת אומרת לידי תחיית המתים? שכל מה שאותו צדיק מוציא מהפה לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה, כל מה שאותו צדיק אומר הקדוש ברוך הוא מקיים, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים אפילו תחיית המתים. אתם יכולים לתאר לעצמכם, גם אלישע הנביא עשה תחיית המתים, לחבקוק הנביא, ואליהו הנביא עשה תחיית המתים, ליונה הנביא. לכן אנחנו רואים בנות יקרות שאדם שהולך לפי הצעדים האלה, והם בעצם הפירוט של חמישה חלקי שלמות עבודת השם, על ידי זה מגיע לקדושה. וזה בעצם, תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות מביאה, כי צריך קודם כל ללמוד תורה, בכדי שיהיה יראת השם, לדעת את השם, וראשית חוכמה יראת השם. זאת אומרת שיראה זה חוכמה, צריך ללמוד אותה, אז כשלומדים מי זה השם, מגיעים ליראת השם. אז תורה מביאה לידי זהירות. זהירות, וזה נקרא דעת, לדעת, שהלב מתעורר לראות את האמת מתוך השקר. תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות מביאה לידי נקיות, נקיות מביאה לידי פרישות, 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 זאת אומרת פרישות מהתאוות לעולם הזה. משתמשים בעולם הזה על מנת לעבוד את השם ולעשות לו דירה בתחתונים. פרישות מביאה לידי טוהרה, טוהרה מביאה לידי חסידות. זאת אומרת, חסידות לפנים משורת הדין לדאוג, עם הבריות ועם הקדוש ברוך הוא. חסידות מביאה לידי ענווה, ענווה מביאה לידי יראת חטא, יראת חטא מביאה לידי קדושה, וקדושה מביאה לידי רוח הקודש, ורוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים. וכל הצעדים האלה הם בעצם חלקי עבודת השם, להגיע לשלמות עבודת השם שנתן משה רבינו פרשת עקב. וזה שלמות, חמישה חלקי עבודת השם זה היראה, כי בלי יראה אין כלום. זאת אומרת שבלי העמוד שתופס את כל הבניין אין כלום. אם אין עמודים לבניין, כל הבניין נופל. אז צריך יראה. אז היראה, ההליכה בדרכיו, האהבה, שלמות הלב ושמירת המצוות. שמירת המצוות לא בבחינת מצוות השם מלומדה, אלא שמירת המצוות מבחינת התעוררות כל יום מחדש לעבוד את השם, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו. מזה אנחנו מגיעים, בנות יקרות, למה שכתוב בפרשת קדושים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, דבר אל כל עדת בני ישראל. מה זאת אומרת עדת? עדת הכוונה לעדיים. דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת להם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. זה בבחינת קדושים. אז בנות יקרות, בואו נחזור בחזרה לכיסא רחמים.
ותראו מה הוא אומר שם, כמה זה יפה. אם זכינו לכל חלקי שלמות עבודת השם, שנאמר בפרשת עקב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם להירא את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו, ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את כל מצוות השם ואת חוקותיו, אם זכינו לחמשת חלקי שלמות עבודת השם, ועבדנו ממש בצד אחרי צד להגיע מהתורה לתחיית המתים, מהתורה לקדושה, לרוח הקודש, ומשם לתחיית המתים. תראו מה אומר על זה כיסר רחמים בפרשת קדושים. אומר כך, והקדוש ברוך הוא נקרא קדוש, וישראל נקראים קדושים, שנאמר גוי קדוש, יבוא קדוש וידבוק בקדוש. מי שרוצה להידבק בקדושה ובתוהרה, תהיה לו נקיות בעולם הזה, יהיה זך ונקי במעשיו, והנקיות מביאה לידי תוהרה. דיינו שיתאר נשמתו מלמטה. אם אדם רוצה לתאר את נשמתו, מסייעין אותו מן השמיים, בדרך שאדם רוצה ללך בה, מוליכין אותו בה. ויפריש עצמו מתאוות התענוגים והאכילה גסה, כל מה שהוא אוכל יהיה לשם שמיים. ויאמר לפני שהוא אוכל לי רצון שמה שאני אוכל אני אהיה בריא לעבודת השם, ודאי שהגיע לידי קדושה, והקדושה תהיה שרויה בתוך מאיו, גם בתוך המאיים, והוא יהיה בריא ויאריך ימים בבריאות איתנה ולב טוב ושמח. ובעולם העליון מזמינים לאותו אדם חלוקה דרבנן לכל ישראל קטן וגדול כפי מעלתו מדרגתו. עכשיו תראו כמה זה יפה, כמו שתופרים לבוש בעולם הזה כפי ערכו וקומתו. אתם יכולים לתאר לעצמכם? מספרים על רבי חנינה בן דוסה, שהוא ואשתו, הם היו מאוד עניים, הוא במשפחה שלו. ויום אחד אמרה אשתו, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, נספרת את זה בקצרה, והקדוש ברוך הוא הוריד לו רגל של זהב, של רגל של שולחן מזהב. בלילה חלמה אשתו, שכל הצדיקים בגן עדן יושבים וכולם יש להם שולחנות עם ארבע רגליים, ורק לבעלה יש שולחן עם רגל, עם שלושה רגליים. עם שלוש רגליים, סליחה. עם שלוש רגליים. מיד בבוקר שהיא קם אמרה לבעלה, רבי חנניה בן דוסה, תחזיר מיד את הרגל, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח את זה. בנות יקרות, הכוונה היא לחלוקה דרבנן. זאת אומרת שכל המצוות וכל עבודת השם וכל ההשתדלות שלנו בשלמות עבודת השם שאנחנו עושות, על ידעת את השם, יראת השם, אהבת השם ושם לדבקות בהשם, וכל זה על ידי הליכה בדרכם, שזה דבקות במידות של הקדוש ברוך הוא, בדיוק ג' מידות רחמים של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה באים מלאכים ותופרים לנו חלוקה דרבנן. זאת אומרת, זה חלוק, כמו שתופר חיית לאדם בעולם הזה בגדים למידות שלו, ככה לנו תופרים, ואנחנו לא רואים את זה, כי אם היינו רואים את זה, לא הייתה בחירה חופשית יותר. אבל יש לנו מחסום לא לראות את זה. כל המצוות, הקדוש ברוך הוא תופר אותם ביחד, כל המילים הטובות, כל זה שאנחנו מגינים האחד, הזכות שאנחנו מלמדים אחד על השני, הכל מזה נתפר חלוקה דרבנן, שאותו אנחנו מקבלים בעולם הבא. אתם מתארות לעצמכם, בנות יקרות, כמה אנחנו צריכים להיות שמחות בזה, וכמה אנחנו צריכות להשתדל בעבודת השם, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו להתפלל לפניו, ושיהיה לנו יראת השם, אהבת השם, ודבקות בקדוש ברוך הוא, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע בעזרת השם, והכל לעשות בלב טוב ומשמח, ולהודות לקדוש ברוך הוא על הטוב ועל המוטב, ולדעת שכל האתגרים זה מהקדוש ברוך הוא, ושיש בכוחנו לעמוד בהם, כי מלאכה וצווה לך לשמחה בכל דרך, דווקא הקדוש ברוך הוא שואלך מלאכים תמיד בכל האתגרים שיש לנו. אז אנחנו ממש מקבלים סייעתא דשמיא לעבור את כל האתגרים. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אתם בחורי ישראל. אני בחרתי בכם להיות בחורי ישראל, ולכן אתם קדושים, ולכן בנות יקרות, אני רוצה לברך אותנו, שנזכה בעזרת השם, בעבודת השם, להגיע לקדושה ולטוהרה בעזרת השם, ובזכות זה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים ומורים במהרה בימינו, אמן, אליהו נביא זכור לו טוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים, ובעזרת השם תלינו בתור ותקיצו בשועה ברחמים.
שהשם, תודה רבה השם, תודה רבה לכן בנות יקרות, שהשם יברך אתכן בכל ברכות התורה, בא כל מכל כל, בתוך כל עם ישראל, ויביא שלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. אמן. ברור.